השעה הזאת אנחנו מתחילים עם יוסי קמיסה, לשעבר מקורבו של ליברמן. שלום, בוקר טוב, מה שלומך? בוקר טוב, שרון. איך אתה מרגיש? אני מרגיש מעולה, כמו שהציבור נכח אתמול בפרסום אצל איילה חסון, שכל מה שדיברתי היה אמת, ויש אמת אחת. אמרתי לפני 3 חודשים שאני מוציא כל אות בשיקול דעת, ואני שמח על הבדיקת פוליגרף, שהאמת שהייתי אמור לעשות אותה אצלך. מתי עברת בדיקת הפוליגרף? באותו יום, או יום למחרת, או יום קודם, בתוכנית שהייתי אצלך והתחייבתי לעבור בדיקת פוליגרף. אני הייתי מוכן לעבור אצלך בשידור חי פוליגרף, לא פחדתי. בהמלצת היועצים המשפטיים שלי, של יל בסר גליק ויועצים נוספים, לא עשינו את זה בשידור חי. הייתי שמח שאתה תעשה את זה אצלך. כן, האמת שגם אנחנו... וחבל שלא עשיתי את זה אצלך. אתה בגלל סודרי שגם אמר שזה לא מתאים לעשות פוליגרף בשידור חי, וקיבלנו את ההחלטה. נכון, עכשיו ספר לי על המכון הזה. הבנתי אתמול אצל אלה שסיפרת שזה... איך קוראים למכון הפוליגרף שעברת? יעקב אוזנה, שהוא נחשב הבודק של משטרת ישראל. לכל ניצבים במשטרת ישראל עושים אצלו, בכיר מאוד בשבק, עושה פוליגרפים לאנשי שירות הביטחון, לאנשי מוסד, כל אנשי המקצוע במדינת ישראל שמתעסקים בתחום הזה מעריכים אותו מאוד, גופי הביטחון מעריכים אותו מאוד, הפרקליטות נשענים על החוות דעת שלו, בתי משפט נשענים על החוות דעת שלו. לא הלכתי לאיזה מכון פוליגרף כזה או אחר בסימני שאלה. אבל למה היה חשוב לך? כלומר, אני מבין שאתה יותר עסוק מזה מאשר היועצת המשפטית לממשלה. לא הזמין אותך אפילו... זאתי לא יועצת המשפטית. אי אפשר להגדיר את היועצת המשפטית הזאת לממשלה. זאתי יועצת משפטית לליברמן, לגדעון סער, שבושה וחרפה שהוא עוד יושב כשר משפטים דקה אחת. עוד דקה אחת לשר האוצר של מדינת ישראל. תראה איזה אנשים יושבים במדינת ישראל. לא זומנת למסור עדות עד הרגע הזה, כן? למה? כי זה מפריע להם. אני זומן למסור עדות, כי אם הייתי מוסר עדות, יום למחרת היו צריכים לעצור אותם. יום למחרת היו צריכים לעצור אותם, כי אני לא התכוונתי לדבר רק על זה. יש לי עוד נושאים אחרים שרציתי לדבר עליהם. למשל, על אנשי תקשורת. מי היה מקורב מאוד לאביגדור ליברמן? טוב, זה פחות רלוונטי כרגע, כי אתה יודע, אנשי תקשורת מקורבים, מה זה מקורבים? ביחסים כאלה או אחרים מפוליטיקאים. יש דברים אחרים בתוך ישראל ביתנו, שדברים נחשפו, שהייתי חושף אותם במשטרה. בסדר, כל דבר בעיתו. אני מנסה להבין כרגע, לא היה אליך לא טלפון, לא זימנו אותך לדות, אף אחד לא שאל אותך שום שאלה. כלומר, מהיום שחשפת את מה שחשפת, את הטענה שלך שליברמן... אני ישבתי בשקט, חיכיתי להם. במשך 4.5 חודשים חיכיתי להם. אנשים אמרו לי, היום מחר, הגנתי ברשתות התקשורתיות. ששאלו אותי, הגנתי על התפקיד של היועצת המשפטית, על תפקיד הפרקליטות, על משטרת ישראל, פרגנתי. היום אין לי אמון לא ביועצת המשפטית ולא בשום מערכות האכיפה במדינת ישראל. לצערי, יש איפה ואיפה. בושה וחרפה למדינה שלי, שאחד, שנלחמתי למען המדינה כ-17 שנה, לוחם וראש לשכה ביחידה לוחמה בטרור, בעל איתור, הילדים שלי שירתו בצבא. זאת היא המדינה שלי? זה אנשי החוק? זאת היא היועצת המשפטית? זה שר האוצר של מדינת ישראל? זה שר המשפטים של מדינת ישראל? לא מתבייש? איך הוא נכנס בין גנץ לגלדי איזנקוט? איך הם לא מקיים כל בוקר? זה שר המשפטים? זה הזרוע שלהם? שהם שולחים לכל מוסד שהיינו צריכים לשמור עליו בחירוף נפש. אתה יודע מה זה להיות יועץ משפטי של הממשלה? זה הדמוקרטיה של מדינת ישראל. אז אותי אתה לא חוקר על אירוע כזה? אתם חוקרים על איזה כתב שהלך לצלם בית של אחד המתלוננות, אתם מביאים אותו ללאב אחרי 24 שעות, ואותי אתם לא חוקרים? אתם לא מתביישים? זאת המדינה שאני רוצה לגדול בה?
לא אמרת... על איזה שלטון החוק אתם מדברים? לא אמרת פרשת משפטים החוק? בושה לגלי בערב מיארה או למישהו אחר, אז אתה מבין פה... אני אומר לך בושה וחרפה ל... לקחו כאן אישה לחקירה ומעצר שאמרה פרשת משפטים בושה, אתה מבין? אתה נותן דוגמאות. אני מבין, אני מצפה להיות בכל ערוץ. למה לא קראו לי לרשת תגיד, בית עד היום? תגיד לא רגע. לא לפני שלושה... עזוב, לא, עזוב לא, אותי מקרי תקשורת אחרים, עזוב, עזוב, כן? תגיד, ב-99 אם ליברמן אמר בנוכחותך אני מוכן לשלם 100,000 דולר לרצוח את סנדור מזור, שואל אותך בודק הפוליגרף, אתה אומר כן, ומה הייתה השאלה השנייה שהוא שאל אותך שם? השאלה השנייה אם מישהו שילם לי לבוא וללכת לתקשורת לציף את הפרשה הזאת, ובשני השאלות האלה חד משמעית ללא אפילו אחוז אחד של סרק. אין כאן אחוז, בסוף יש סיכום, בסוף יש סיכום והתרשמות של הבודק. ראית מה הוא כתב? הוא כותב על סמך, אני מקריא, על סמך ממצאי הבדיקה אני מתרשם כי מר יוסף קמיסה דובר אמת בשאלות הבדיקה. אגב, גם אתמול לא שמעת מאף אחד, נכון? אחרי שהופעת אצל האלה, ואני, אגב, אני רוצה לבשר לך, אתה יכול להניח לטלפון, כלומר, אל תצפה לשיחה, בטח לא בזמן הקרוב. אני אבוא להשמיע בכל, אני אבוא עד הראשון לנובמבר, לכל ערוץ. למה באמת? עד הראשון? גם אחרי? מה זה קשור לראשון? לא, למה זה קשור לראשון בנובמבר? לא, אני אומר, לא, כי אנחנו הולכים לבחירות הכי חשובות במדינת ישראל. כן, למה? אבל מה זה קשור? בחודש האחרון מדברים על שלטון החוק. יש חשש אם דודי אמסלם יהיה שר המשפטים, יש חשש אם נתניהו יהיה שר המשפטים. תראה מה קורה אצלכם במשמרת שלכם עכשיו. תראה את זהב הגלון, איך היא שותקת. תראה את מרב מיכאלי, איך היא שותקת. איפה אתם אנשי שלטון החוק? איפה אתה יאיר לפיד שמאיים שאם הליכוד יעלה אז זה קטסטרופה? איפה אתם? תגיד, אתם לא מתביישים? אתם לא גיניתם. כן, אבל היועצת המשפטית לממשלה יכולה להגיד זה לשמה... לא יועצת משפטית לממשלה, תורידו את ההגדרה של היועצת, זה לא, היא יכולה להגיד לשמה, זו טענה מלפני הרבה שנים. היא יכולה לבוא ולהגיד, זה לא עסק פרטי שלה. יועץ המשפטי לממשלה זה לא עסק פרטי, שהיא תהיה במשרד שלה, היא תגיד. את יועצת משפטית של עם ישראל. זה לא יועצת משפטית. אתה לא יכול להגיד על האישה הזאת יועצת משפטית. זאת פקידה של גדעון סער ואביגדור ליברמן, עם גנץ ולפיד, ובושה וחרבה. תראה מה קורה בחודשים האחרונים. לא אני אומר, תראה בית המשפט. כן, אבל אם כל כך הרבה שנים אחורה, למה זה פתאום כל כך בוער בך רק עכשיו? כלומר, זה מה שהם שואלים, וזה מה שטוענים כלפיך כל המבקרים, וכן צריך להציף את זה, למרות שדיברנו זה פעם שעברה וסיפקת תשובה, אבל בכל זאת, כי אנשים שומעים אותך. אני באתי ואני אמרתי על אביגדור ליברמן, הזרועות שלו, הנה, זה העובדה. אני באתי ואני התלוננתי על אביגדור ליברמן לפני 10 שנים, 12 שנה, והיה... אגב, צריך להגיד שהוא הגיש נגדך קובלנה פלילית, והוא טוען שאתה בודה את הדברים. צריך להגיד גם את גרסתו, כן? הוא מכניש את זה? טוב ששאלת אותי את השאלה הזאת. הוא הגיש קובלנה פלילית 3 ימים אחרי שאמרתי את מה שאמרתי. אנחנו ביקשנו את החומר, עד היום, במשך חודש וקצת, הוא לא הגיש את החומרים לבית משפט כמתבקש, ועוד שבועיים יש לי איתו דיון. הוא לא הגיש. הוא לא הגיש את המתבקש לבית המשפט. זה אחד. שתיים, אנחנו ביקשנו להגיש תגובה, קובלנה פלילית עליו עם תביעה אזרחית של מיליוני שקלים על זה שהוא קרא לי חולה נפש, שקרן פתגלוגי. אני רוצה להגיש. אנחנו פנינו ליועצת המשפטים פעמיים במכתבים על ידי עורך דין אייל בסרגליק. פעמיים. היא לא הגיבה לנו. יועצת משפטית לממשלת ישראל במשך חודשיים שחובתה הייתה לכתוב כן, לא, לא העיזה לכתוב לנו. אותו דבר גם הוצאנו פעמיים מכתב לאבדון ליברמן. אני רוצה להגיע איתך לבית משפט, אני אחשוף שם את הכל. אני לא מתכוון לליברמן שהוא יבוא וידבר איתי רק על הנושא של ה-100,000 דולר. אני במשפט עם ליברמן אני מתכוון לדון איתו על נושא של קונגו והנושא של הקזינו. הוא לא חושב שהוא יעשה מה שהוא רוצה, זה נגמר. אגב, בקשר לקונגו בקובלנה שהוא הגיש, אני לא ראיתי אזכור. הוא לא הגיש, למה? כי אני אחשוף את כל המסמכים, כולל את העדות שלי בבית משפט, ואני דורש מהפרקליטות להוציא את התיק הגדול, ויגידו, אני אראה להם שם איזה כספים, ומה נעבר ומה לא נעבר, ומה הוא היה שותף. זה לא יסתתר יותר במרתפים. זה לא יסתתר. כולם רואים, כולם בהלם. אני
מתכוון להילחם, והבחירות האלה הן החשובות ביותר, ואני לא חשבתי לבוא ולהצביע, ואני הולך להצביע, והמשפחה שלי יצביעו, והחברים שלי, אני קורא להם לטוס להצביע. וכל מי שיושב עם אביגדור ליברמן, שותף לפגיעה בחקלאים, שותף לפגיעה ביוקר המחיה, שותף לפגיעה בלהט"בים. בסדר, אבל כל זה לא רלוונטי. כל זה לא רלוונטי לקייס שלך ולטיעון שלך. אני אומר שהאיש הזה יש לו זרועות שהוא סכנה למדינת ישראל. זה איש שיכול להיות שר ביטחון, שר אוצר, שר החוץ, שר התחבורה, שר התשתיות במדינת ישראל. והאיש וחברו גדעון סער, אלה האנשים שרוצים לבוא ולדבר איתנו על שלטון החוק במדינת ישראל. בושה וחרפה. ועדיף שקודם שילכו הביתה יחד עם היועצת המשפטית לממשלה הביתה. ביום רביעי הביתה ב-10 בבוקר היא צריכה לעוף הביתה. יוסי קמיסה, אני מודה לך שדיברת איתנו, תודה רבה ויום טוב. להתראות, תודה.